שלום לכולם, אני רוצה להסביר על בידורית M400, בידורית הכוללת מגבר דיגיטלי, בידורית חזקה במיוחד, עם סאונד משובח, מגיע בקוטר 12 אינץ', מעוצבת בצורה מרשימה במיוחד, וכוללת המון המון פונקציות. הבידורית הזאת כוללת רדיו, שלט אלחוטי, מגיע עם זוג מיקרופונים אלחוטיים, ויש לנו גם אופציה הקלטה, נוכל לעשות אירוע קריוקי, ולהקליט את עצמנו ישירות לדיסק און קי, בין אם זה קריינות או להקליט את עצמנו. מעבר לזה, הבידורית כוללת יחידת אקולייזר, בס וטרבל לשליטה. יש לנו כאן סוללה שיכולה לספק אותנו להמון המון שעות עבודה. הבידורית הזאת קלה לנסיעה וכוללת גם כניסה לגיטרה. הבידורית הזאת כוללת עוד אופציה לחיבור של שתי מיקרופונים קוויים, שזה אומר שאנחנו יכולים לשיר במקביל עם 4 מיקרופונים קוויים. קלה לנסיעה ונוחה, בידורית M400. אם יש לכם שאלות נוספות, צרו איתנו קשר.